שלום לכם, היום אנחנו נעשה סרט פנורמי של החנות שלנו שאתם תוכלו להסתכל, פשוט לעבור ולהסתכל בצדדים ימינה, שמאלה, כאילו אתם נמצאים ממש ממש בתוך החנות מכון הקודש. אנחנו כנראה הראשונים ביוטיוב שאנחנו מראים את הטכניקה היפה הזאת, שאתם נכנסים לחנות וכאילו אתם נמצאים בחנות ומסובבים ימינה ושמאלה את הדבר הזה. אז אתם תצאו לסיור, אני בינתיים אגמור לבדוק את המזוזות פה, ואתם תסיירו לכם בחנות. כן, תראה להם, לאט לאט תעשה סיבוב. נו, איך היה הסיום? יפה?